איך מרגיש אחדות, איך מרגיש כיף, הנה, תהיה בזוגיות טובה, ככל זה ממש טוב, הנה, זה הכי, הכי דומה לזוגיות, אוקיי? עכשיו, זה מה טוב בזוגיות. כן. זה מה טוב. זה מה טוב. עכשיו, אלא מה, שאם זה בא לחשבון הדבר האמיתי, זה שאומרים, יצא שכרו בהפסדו, בעיקרון. מה זה החשבון הדבר האמיתי? החשבון זה שיהיה לך את כל התחושות האלה, גם בלי זוגיות, לדוגמה. בזוגיות טובה, גם אם מישהו עושה לך הכי רע, את אוהבת אותו. זה כל ההבדל של זוגיות, מעין זוגיות. כמו שאני אוהבת עצמי, אני עושה משהו רע. נכון, בעיקרון. עכשיו, זאת אומרת שזוגיות זה המקום שבו את יכולה לבטא אהבה ללא תנאים. כמעט ללא תנאים. המקום שבו את יכולה לבטא שאת סומכת על מישהו בעיניים עצומות. עכשיו, החוויה הזאת אמורה בעיקרון להיות לך כלפי כל העולם. עכשיו, אם... אז קודם כל, זוגיות זה לטעום את זה. אבל אז אומרים לך, עכשיו תחפש, זה הטעימה, הטעימות, עכשיו תחפש את הדבר האמיתי. עכשיו, אם בן אדם נמצא בזוגיות, ולמה את היית בזוגיות ועד היום זה לא סיפק אותך? כי זה לא הדבר האמיתי, זה רק כאילו הדבר האמיתי. כי הזוגיות גרמה לך לרצות את הדבר האמיתי. כאילו, את בזוגיות גילית את המקום שבו את רוצה לאהוב בלי תנאים, ולא הצלחת לאהוב עד הסוף בלי תנאים את הבן זוג. גילית את המקום שאת רוצה שיעריכו אותך, אבל לא הצלחת להגיע למצב שמעריכים אותך עד הסוף. כאילו, הבנת מה את רוצה, אבל לא הצלחת לקבל את זה עד הסוף עם שום בן אדם. זהו, ואז? לכן זה טוב שיש זוגיות. קודם כל, לא אמרתי שאת צריכה. גם לא צריך, אולי לא צריך כל הזמן, אולי מספיק חצי חיים. עכשיו, הזוגיות נתנה לך, עוררה אצלך את ה... את היכולת. עכשיו, אנשים שהם מדוכאים, נגיד בחיים, הרבה פעמים זוגיות מצילה אותם. ונגיד, הם הכי מפנטזים על זוגיות. למה? כי זוגיות זה כאילו הבריחה לאחדות. כאילו, אוהבים אותי, אני אוהב, לא מלחמים בי. כאילו, כי אם כל יום אתה במלחמות, הזוגיות זה כאילו מקום שאתה לא במלחמות. זה הרעיון. עכשיו, אז הזוגיות עוררה אצלך את הרצון להיות במקום שבו את אוהבת בלי תנאים, אוהבים אותך בלי תנאים בכל שאר הסיפור, אבל את לא יכולה, לא הצלחת לקבל את זה בשלמות בתוך הזוגיות. כי עדיין, זה לא אותו דבר. כאילו, אני רוצה שיהיה הכי, הכי גדול, בלי תלוי, לא תלוי. נכון. יפה, עכשיו, ואז יש את המקום הפנימי. שאת צריכה לעשות עבודה פנימית אם את רוצה, ולהגיע לזה מבפנים. שאת תהיה בזוגיות עם כל מה שישנו ומה שאיננו. אוקיי? רגע, חכי, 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 חכי. ואז, אם את מצליחה להגיע לזה בשלמות, אז את כבר לא בזוגיות עם אף אחד. למה? כי אם את אוהבת את כל העולם בשלמות, אז את כבר לא מרגישה, לא יודעת יותר שאת אוהבת את העולם. בזוגיות רגילה, את אומרת, אני אוהבת את זה ולא אוהבת את זה. אבל אם את תהיה בזוגיות, אם תאהבי את כל העולם, אז את כבר לא תאהבי את העולם. כי את כבר לא יודעת שאת אוהבת את העולם, כי אין לך למה להשוות. כאילו בזוגיות את יכולה לחוות אהבה, כי יש לך למה להשוות. את אלה אני לא אוהבת, זה אני כן אוהבת. על זה אני לא סומכת, אני כן סומכת. אבל אם את תהיה בכל העולם בתחושה של שקט וזה וזה, אז כבר אין לך את התחושה של האהבה. כאילו, כי עזוב, אני כבר אוהבת את הכל, זה לא משנה לי בכלל אם זה כך או כך. עכשיו, ואף על פי כן, יש לך שקט נפשי. לפחות גם אם אני לא אוהב את אף אחד, אני גם לא שונא את אף אחד. הכל שווה. הכל שווה. עכשיו, אחרי שיש לך את האחד, עכשיו את בנפרדות. עכשיו, מצד שאת באחד, את אוהבת את הרעב, את אוהבת את האכילה, את אוהבת את הכאב, ואת אוהבת את התרופה, את הכל. אבל אז את נמצאת בנפרדות בכל זאת. את אוכלת, את לא רוצה כאב, וזה וזה. ואז בתוך הנפרדות שלנו, לפעמים את גם רוצה זוגיות. למה? כי את אומרת, אני רוצה לחוות אהבה בצמצום. כי אהבה כלפי כל המציאות, יש לי כבר. עכשיו אני רוצה לחוות אהבה בצמצום. למה שאני ארצה? אותו סיבה שאני רוצה לאכול. בעיקרון. עכשיו, השאלה היא תמיד זה מאיזה מקום זה מגיע, הזוגיות. אם זה מגיע כתחליף, אז זה תחליף למקורי, ואז אתה מרגיש שחסר לך. ואם זה מגיע כתוספת, נגיד, למה אוכלים קינוח? לא חייב קינוח, אבל רוצים כאילו הרבה פעמים טובה בשביל הקינוח, נכון? זה לא דבר. השאלה היא מאיזה מקום. אם אתה אוכל רק את הקינוח, בלי לאכול את הארוחה, אתה לפעמים נשאר היום.
אתה אומר, אני אהיה שבע, ואז אני אוכל את הקינוח ויהנה ממנו. מבינה? זוגיות זה תוספת, זה עוד מקום לבטא את הרגשות שלך. כי אחרי שהבנת שהכל אחד, אי הבנת שהכל אחד, אחרי שהבנת שהכל אחד והכל שווה בעינייך, מהמקום של האחד, את כבר לא יכולה יותר לחוות אהבה כלפי שום דבר. גם לא שנאה, אבל גם לא אהבה. אני לא אוהבת ולא שונאת, זה שווה, זה אותו דבר, אין הבדל. ואז נכנסת הזוגיות, כי בנפרדות שלנו יש טוב ורע, וכו' וכו', ואז אתה מזוגיות. מה הבנת? עכשיו, אוקיי. עכשיו בואי נדבר עלייך. לך אולי יש עוד סיבה להיות בזוגיות. נסביר, כן. נסביר, ניתן עוד כיוון. אוקיי. בעיקרון, השאלה היא גם מה מגדירים זוגיות. מה זה זוגיות? אבל בהנחה של זוגיות, מה זה זוגיות? זוגיות זה אינטראקציה בין שני בני אדם שמוצאים חן אחד בין השני. זה גם בגדול, שנחמד להם אינטראקציה. עכשיו, אם זאת ההגדרה של זוגיות, אז אולי כדאי לך להיות בזוגיות. השאלה רק מה הכוונה זוגיות. אם זוגיות זה בשביל להגיד שאני בזוגיות, מה זה משנה? אבל אם את מוצאת מישהו שאת יכולה לשוחח איתו, לדבר איתו, כסוג של משקולת, כאילו, לא בקטע שהוא מאזן אותך, לא, שלא יאזן אותך. אני אומר, בקטע שיש לך פידבקים, שאת יכולה מישהו לדסקס איתו דברים, כל הסיפור, אז יש כאן בזוגיות, אבל אז זה לא זוגיות בקטע של אני רוצה להיות בזוגיות. כאילו זה לא בקטע הזה, צריכה מישהו לצאת איתו לסרט, זה לא בעניין הזה. זה בעניין של פרטנר לדו-שיח, להתפתחות, שיש את כל ה... גם מציעה לסרט. גם, אבל מה המניע? מקום אחר, מקום אחר. כי ההגדרה שלי, כשהגדרתי לעצמי, אז... כמה זוגיות ברמה חברתית? מה את אוקיי? לא, אני הגדרתי... בדיוק כמישהו להתפתחות, להתפתח, או ליישר קו, אחד מיישר את השני באיזשהו... נו, אז מה השאלה מלכתחילה? למה לא? זה ברור שכן, למה לא? את לא חייבת, את יכולה לבד. לא, אז יפה. ואז יש את השאלה המתבקשת הבאה שתמיד עולה. כשיש רצון כזה, והוא לא מתממש, אז יש איזשהו... אתה מבין? הרצון, הרצון, תקשיבי, הרצון, את אמורה בסוף, את אמורה לזרום איתו. אוקיי, אני רוצה זוגיות, אני רוצה זוגיות. בסדר? אין לי זוגיות, אין לי זוגיות. אני רוצה זוגיות ואין לי זוגיות, אז אני רוצה זוגיות ואין לי זוגיות. עכשיו, אני רוצה להמשיך לרצות זוגיות, למרות שאין לי זוגיות, אני ממשיך לרצות זוגיות, למרות שאין לי זוגיות. אני רוצה להפסיק לרצות, עכשיו, אבל תקשיבי. זה בסוף. בעיקרון כרגע, המיקוד שלך לא צריך להיות על אני רוצה זוגיות. המיקוד צריך להיות אני רוצה X. והזוגיות משרתת את ה-X בעיקרון. כאילו, אם את מחפשת מישהו לצורך דו-שיח, אז המטרה היא, זה לא אני עכשיו מחפשת זוגיות למטרת הזוגיות. אני רוצה להבין את עצמי. אני חושבת שאם יהיה מישהו שאני אוכל לדבר איתו, אני אבין את עצמי יותר מהר. אולי לא, אולי כן. יכול להיות כי אז, כשאת לבד, על הראש שלך יש רק את השיגרון שלך. כשאתי מישהו, עכשיו את צריכה שגם... או שימשוך אותך למטה, או שימשוך אותך למעלה. כי אם הוא משוגע אותה ממך. אז הוא שוגע אותי לכיוונים... נכון. למרות שמצד שני, אם הוא משוגע אותה ממך, הוא ימשוך אותך יותר למעלה. למה? כי יש לך יותר מאבק. יש לך קונפליקט יותר גדול. כאילו, אם את לבד... זה לא רציני, אין לכם במי להילחם. כאילו גירוי, מגרה אותך, זה כמו... אז בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, את צריכה להגדיר לעצמך מה אני מרוצה, אז מה אני מחפשת? מה מטרת הזוגיות? ולפי זה להחליט איך לפעול. אבל עד הסוף. לשאול מה המטרה? כן, אם רק לדו-שיח, אז אפשר למצוא חבר לדו-שיח. לא, אבל ככה נוצרת זוגיות, אבל ככה בדיוק נוצרת זוגיות. זה מתחיל ככה, אתה ממשיך... אנחנו אמרנו מלכתחילה, רגע, אנחנו אמרנו מלכתחילה, מה זה נקרא זוגיות? אבל חייב שיהיה הבסיס המשותף. אנחנו אמרנו מלכתחילה, מה זה בכלל, תגדירי לעצמך, מה זה זוגיות? זאת, זה הבסיס, מה אני מגדירה כזוגיות? מזה התחלנו גם שבעצם... אם זוגיות פירושו... אין לי אפילו שם
שבט של מוסד. מה? אז לא צריך זוגיות. זה לא אומר שאלה שאני עושה. אז לא אומר שאלה בכלל. לא, שנייה, תעצור. ילד קטן, רגע, בוא, חכו. ילד קטן שגדל, הוא לא מחפש זוגיות. בסדר, הוא מחפש דברים אחרים. אלא מה? שמתישהו הוא אומר, קוראים לזה זוגיות. אני מחפש אהבה, אוקיי. תגדיר מה אתה מחפש, מחפש זוגיות. אבל לא מחפש את הזוגיות. מה זה זוגיות? זוגיות זה רק מילה שמתארת משהו. זוגיות זה מילת קוד, מחפשת שמתארת משהו. נגיד שאתה אומר, אני רוצה כסף. אין לך שום דבר בכסף, מה אתה צריך את הכסף? אתה צריך מה שהכסף קונה. הכסף עצמו לא נותן לך שום דבר. אבל זה גם נייר, כך, מה זה? עכשיו זה גם לא נייר, זה רק מספר. אתה רוצה 30 מספרים, מה זה? אתה לא עושה את זה בכלום. לא, אני לא צריך את הכסף, אני צריך את מה שלעשות עם הכסף. אבל לא צריך גם לצפות לגבי זה. כן, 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 באתי להגיד. אם אני מגדירה לעצמי, נגיד היום אני מגדירה לעצמי X, מחר אני מגדירה, פתאום משתנה לי. מגדירה לעצמי Y. אתה מבין, יש לי משהו כזה שכולם עצמם משתנה. עצרי, תעצרי. אתה מבין, זה גם בעיה. מה זה זוגיות עבורך? כל מה שכולם מדברים על זה. מה אני שאלתי? לא, מה כולם? מה את חושבת? אז אני חושבת כמו שכולם. אין לי מחשבה כמו שכולם חושבים. מה את חושבת שכולם חושבים? אז בי אל תספר לי סיפורים. מה בעינייך? המילה זוגיות אומרת לך משהו? כן. מה זה אומר לך? אבל תנאים, לאהוב מישהו ללא תנאים. אז תגידי, יפה, אז תגידי, אני רוצה לאהוב ללא תנאים, אני רוצה שיאהבו אותי בלי תנאים. תגידי את זה. תגידי את האמת. אל תעטפי את זה בעטיפות שקריות. תגידי את האמת. אני רוצה לאהוב בלי תנאים. אני רוצה שיאהבו אותי בלי תנאים. תגידי את האמת. אוקיי. נו, אל תעטפי. יש עוד כל מיני פרמטרים שהם אמרו. לא, תגידי. תדר, אל, כי המילה זוגיות היא מילה שקרית בעיקרון. המילה זוגיות היא מילה שקרית. כן, כי היא מכסה למות... כי היא עוטפת את מה שאתה באמת רוצה. אז אתה כמו משוגע, בסוף נתקע עם הזוגיות. אבל לא רצית בכלל את הזוגיות, אתה בכלל רצית משהו אחר מלכתחילה. זה כמו מלא אנשים שמכירים, ומתחתנים וכו' וכו', ואז אחרי 20 שנה הם עוד ביחד, ואין כמעט קשר ביניהם. ולמה הם שם? כן, בזוגיות. אבל מה הקשר? אין קשר. כבר אחרי שנתיים בכלל לא... שנתיים. תלוי, תלוי, ואז מביאים ילדים כדי למצוא קשר, ואז הילדים עושים, ואז הם קשר. כל פעם זה פלסטרים, פלסטרים, פלסטרים. השאלה אם זה צריך להגדיר. לא, נגיד לדוגמה ששני בני זוג רואים שהם לא מתאימים. עכשיו, מה עושים? כן, אבל הילד זה כאילו עושים מזיקים. טוב, בוא נעשה לנו מזיקים. עושים מזיק פה, אז מזיק פה, הנה. זה המתגע. עכשיו, מה הייתי לזה? מה הייתי לזה? יש בזה שכל יפה לדעתי. כי הדבק הזה... כל כך, אתה יכול להגיע למצב שאתה כל כך לא רוצה להיות בזוגיות, אבל הדבק הזה כל כך חזק, עד שאתה פשוט מגיע לכזה ייאוש, ואז אתה משלים את זה, ויש איזה סוג של... בכל דבר בעולם יש משהו יפה. עכשיו תגיד לי מה אתה רצית להגיד. בדיוק, אבל... לא משנה מה רצית, להגיד מה אתה רוצה להגיד. אוקיי, אני מסתובב להתבונן, בוא לחשוב. החשיבה שלי... אל תחשוב, רק להתבונן, אוקיי. בהתבוננות שלי אני יכול לראות שאני לא מדבר. אני יכול להגיע למעמקים שאני לא יכול לפרש בסדר, אני יכול לראות דברים. אם זה נוגע במקרה על הנושא של זוגיות, שאנחנו נחדר את זה אותו, אני יכול להגיד בשקט שאני לא מבין כלום. אתה מאוד קרוב לנושא שאתה אומר שזה מלבוש שקרוב למציאות. רוצים הרבה יותר מזה, לא מגיעים לשם. אותם רוצים? יותר מזה, מה שאתה קורא לאחדות זה.